לכם ילדים ולדות ולכל מי שעדיין לא מלאו 18 ואסור לו לשתות. כן, אני יודע שמלא זמן לא העליתי לכם סרטון ומאוד מצטער על זה, פשוט לכל יוטיובר, לא רק לי, יש תקופות כאלה שפשוט הם לא מעלים סרטונים. כמו שאתם רואים, אני היום בסטייל, אני עם כובע, ומה יותר מאפיין כובעים מאשר טיולים? טוב, יש דברים שיותר מאפיינים, אבל עדיין. אני יוצא עכשיו לטיול ביער חורשים. רוצה לעשות עצירה ביער. ואמרתי לעצמי, טוב, אני אתעד את זה. אוקיי? אז זאת הדרך. נתראה שם. אז כן, הגעתי ליער, ליער החורשים, ו... בואו נתחיל לטייל. אוקיי, עלינו להר ואני קצת מפחד, חבר'ה. יש כאן מערה ואני פוחד שיצאו משם איזה זוגים. ולכן יבואו לשם. תראו איזה גבוה אני. מי מלך ההר? מי מלך ההר? מי מלך ההר? סתמים! מי מלך ההר? חבר'ה, מצאתי פה את קשקשת. מי שלא יודע מי זה קשקשת, לא הייתה לו ילדות. לטיול יצאנו כלנית. הוא לא צריך שתשלים לו את המשפט. נראה לי ההר הזה ממש פגוע. כל יום יורדים עליו עוד ועוד. אני משתדף בצערו, למרות שאני יורד עליו גם ברגע זה ממש. מסכן. אוקיי חבר'ה, אתם בטח שואלים את עצמכם? אם אני פה לבד, אז מי סוחב לי את התיק? אז זה כמובן, יואב השני. אוי, זה כמובן, אחי. בטח, מה שתביא. אוקיי, תשמעו, אני אספתי פה קצת מקלות ואצטרובולים. עכשיו תראו את הכיס של הסוודר שלי. פתאום יש לי קרס בגלל זה. הנה, אני נח לי פה בצל, עם ספסל. ובגלל שזה טיול, אז... יש משהו ש... אני רוצה להגיד לכם. הטבע. דברו חלש. אתם מבלבלים את הבולבולונים. איך אני אוהב את העצים, העלים. דברו חלש. מאוד אוהב בארץ את מגוון הנופים שיש שם. מגוון הנופים המרובים שתורמים לנו למדינה. הנה, ירושלים שם נמצאת בהר. אוויר הרים צלול קיים. אז כן, אנחנו סיימנו פה את הסרטון ואת הטיול. מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. ביי. עכשיו שעבר לא שומע, תעשו לי סאבסקרייב, יאללה.